שלום לכולם וברוכים הבאים לתרגול מספר 5 בסדרת תרגולי היוגה של אתר יוון גאים. מה שעשינו עד עכשיו, למדנו בעצם את הסיקוונס הבסיסי שנקרא ברכת השמש. העמקנו בלוחם 1 ולוחם 2, למדנו לשלב את הכל ביחד עם המאמרים, ובתרגול הזה אנחנו נתמקד בשני רעיונות מרכזיים שאנחנו לומדים לתרגל בעולם היוגה. האחד הוא איזון, זה שיווי משקל, והמונח השני נקרא דרישטי. יש ביניהם קשר. דרישטי זה מה שנקרא באנגלית אי גייז. זה בעצם הפוקוס של העיניים שלכם בזמן שבו אתם מתרגלים תנוחה מסוימת. אנחנו נלמד היום את תנוחת העץ וניישם בתוך התנוחה הזאת את הרעיון של הדרישטי, לאן העיניים שלנו הולכות. אתם תראו עד כמה המיקוד של המבט יעזור לכם עם שיווי המשקל. בואו ניקח עמידה ברוחב האגן ונכופף מעט את הברכיים. ידיים באות על המותניים, בבית החזה נפרס ונפתח. כתפיים, רחוקות מהאוזניים, כל הזמן לשמור על הקונסטרוקציה הזאת. אנחנו לאט לאט, ראשית כל בעזרת המחשבה, לפני שעשינו משהו עם הגוף, מעבירים את משקל הגוף אל עבר צד שמאל, אל עבר הרגל השמאלית. לאט לאט מתחילים לנתק את רגל ימין מעל פני האדמה. עכשיו כבר בשלב הזה שימו לב, שיווי משקל. אז מי מבינינו ששיווי משקל זה עניין שהוא פחות מאתגר? מבורך. למי מבינינו ששיווי משקל זה עניין קצת יותר מאתגר? כבר בשלב הזה בואו נתפוס איזושהי נקודה במרחב. הנקודה שלי תהיה איפשהו מאחורי המצלמה. אני ממליצה לכם לתפוס גם איזושהי נקודה בגובה העיניים, במרחק, ולהתמקד עליה, אוקיי? אז רק להקשיב לי, להתבונן בנקודה הזאת שבחרתם, ואנחנו ממשיכים להעמיק לתוך תנוחת העץ שלנו. ידיים יכולות להישאר על המותניים או מול מרכז הלב, לבחירתכם. ובואו נרים את ברך ימין גבוה יותר, קרוב יותר לבית החזה, רק נעצור באזור שבו יש לנו זווית של 90 מעלות, רגע, נסובב טיפה את הקרסול, ימינה, אני מזכירה לכולם, לא לעזוב את הנשימה, כל הזמן לנשור, למעשה הנשימה היא העוגן המרכזי שלנו, כל הזמן נחזור אליו, נשימה דרך השאיפה, ונשיפה, בואו נסובב את הקרסול אל עבר הצד השני. עכשיו, שוב פעם, למי שזה כבר מאתגר, יכול מאוד להיות שאפשר להישאר כאן, לכופף טוב טוב את ברך שמאל ולהיות כאן. למי שרוצה או רוצה להמשיך ולהעמיק, ניקח את יד ימין שלנו ונתפוס בעזרתה את קרסול ימין. ניקח את כף רגל ימין ונמקם אותה כנגד הירך הפנימי של רגל שמאל. רגל שמאל אקטיבית וחזקה ויציבה. דמיינו כאילו ברגל שמאל שלכם היא גזע עץ, אוקיי? אז יש לנו פה כמה כיוונים שבהם אנחנו דוחפים ועובדים. כף רגל שמאל דוחפת באופן אקטיבי כנגד המזרן, כף רגל ימין דוחפת באופן אקטיבי כנגד הירך הפנימית השמאלית, וברך ימין רוצה להיפתח החוצה. מעולה, אנחנו נשארים פה ומתמקדים באותה נקודה במרחב. ננשום, שאיפה ונשיפה ועוד שאיפה ונשיפה. אנחנו נשארים לעוד 3 מחזורי נשימה. למי שנמצא במנח הזה להישאר פה, אני אתן התייחסות למי שלא נמצא בשלב הזה ונשאר עם ברך גבוהה, ואם זה מאתגר אז אפשר להישאר עם כף הרגל ממש
נמוך, נשענת כנגד השור השמאלית הפנימית. אז כל מקום שבו למעשה אתם מוצאים ששיווי המשקל עובד בדורתכם, אתם מרגישים שזה מספיק, זה בסדר גמור. שימו לב, אתם יכולים למקם את כף הרגל הימנית מתחת לברך, מעל הברך כאמור, רק בבקשה, אל תמקמו אותה מעל הברך, אוקיי? עוד שאיפה טובה. קודקוד הראש כל הזמן חושב, צמיחה מעלה. נשיפה. מעולה. אנחנו יוצאים מהתנוחה בהדרגה ובאיטיות, בדיוק כמו שנכנסנו אליה. אז קודם כל כיפוף טוב בדרך שמאל, ואז מי שהרגל שלו באמת נמצאת במנח הזה, ניתוק מודע של כף הרגל מהירך הפנימית השמאלית, וחזרה למנח של 90 מעלות, כף רגל ימין משוחררת. כיפוף טוב בדרך שמאל, אנחנו נוחתים בעדינות וברוך, חזרה לעמידה. עצמו את העיניים, פתחו את כפות הידיים פונות השמיימה, קחו נשימה טובה. ונשיפה. רק הבחינו בהבדל שבין שני הצדדים. עוד שאיפה. ונשיפה. נהדר. פתחו עיניים. בואו רגע ננער את שתי כפות הרגליים, ננער את כל הרגל כולה, אפשר לשקשק. כל מה שמרגיש נעים, רק לפרוק רגע את המתח שנוצר ברגל שמאל. שעמדה ועבדה ועמדה לנו יציבות, ואולי גם נפגענו כל מיני שרירים קטנים בה. אז רגע ככה, לנער טוב טוב את הגוף ולתת לו מתחושת השחרור. אנחנו הולכים לעשות את אותו הדבר בצד השני. ידיים על המתנן, כיפוף טוב טוב בברכיים. הפעילו את הדמיון וכבר התחילו ללקט את עצמכם אל עבר כף רגל ימין. אני מזכירה לכם, זוכרים את הקטע הזה שאנחנו עושים עם הרמת הבעונות, פריסה של הבעונות והחזרה אל עבר המזרן? אפשר לעשות את זה גם פה, לבסס את עצמנו טוב טוב לתוך המזרן, לקרקע את עצמנו ולהרגיש את היציבות הזאת. ידיים על המתניים. מי שמאותגר, הוא חייב להגיע אפילו ל-90 מעלות עם הברך מעלה. רגל שמאל יכולה להישאר למטה, והמטרה היא לפתוח את ברך שמאל החוצה, בחוץ. שוב פעם, חזרה לסוגיית הדרישתי, האי-גייזינג שלנו, מבט בגובה העיניים, פונה למרחב, בוחר איזושהי נקודה מסוימת ומתמקד בה. מכאן, עכשיו להתחיל להעמיק למי שזה מתאים ומתאים. בערך שמאל, קרבת בכיוון בית החזה בגובה של בגובה האגן. אפשר להוסיף כמה סיבובים בגרסול שמאל, שמאלה. מזכירה לכם, נשימה, כל הזמן העוגן שלנו, ובואו נוסיף כמה סיבובים, פרסול שמאל, ימינה. עכשיו רגל ימין עובדת חזק, כבר אפשר להרגיש את כל השרירים הקטנים, מופעלים. מי שממשיך להעמיק, לוקח את כף יד שמאל, תופס בקרסול שמאל, וממקם את כף רגל שמאל כנגד הירך הימנית הפנימית. אז הנה, גם אצלי זה אף פעם מושלם, כל יום הוא אחר. לפעמים צד ימין מאוזן יותר, לפעמים צד שמאל. אין שום דבר שהוא נכון, ואין שום דבר שהוא פסול. אגב, אם אתם נופלים וחוזרים, נופלים וחוזרים, זה גם בסדר. אנחנו פה לניסוי ותהייה. ובעיקר, אפשר גם ללמוד מתוך המנח הזה איך אנחנו נמצאים עם עצמנו. האם אנחנו במקום מאוזן, או שמשהו קצת אוף. וגם אם זה אוף, אז זה בסדר. רק לגבש את המודעות בפי זה. ידיים על המתניים, בואו נהיה פה לעוד שתי נשימות מלאות. שאיפה. ונשיפה.
ומי שהגיע לתוך המנח המלא, כף רגל ימין דוחפת אקטיבית כנגד המזרן, וכף רגל שמאל דוחפת כנגד הירך הפנימי. שתי הרגליים עובדות. שאיפה ונשיפה. ועוד שאיפה. ואנחנו מתחילים לצאת לאט ובהדרגה מתוך המנח. אז קודם כל כופפת דרך ימין טוב טוב. ואז בשיטה לנתק את רגל שמאל, חזרה בברך כפופה בתשעים מעלות, כיפוף טוב של ברך ימין, והחזרה מודעת של כף רגל שמאל, על גבי המזרן. שחררו ידיים, עצמו עיניים, ורק הרגישו את ההבדלים בין שני הצדדים, את האנרגיה שרצה לכם בברך ידיים, בתוך הגוף, בואו נפקח עיניים, נגור מעט את הפיסוק, ניקח שאיפה טובה מעלה, נפחה טובה מעלה, נקבט מעלה, וימנה שאיפה ידיים, נורדות חזרה מטה, תודה שהצטרפתם אלינו לעוד שיעור באהבה ובריאות איתנה, אתה רבה עדיין.